כאן הערב הורים וילדים. יום הזה הוא חג לנו בהוראה ונקבל את ספר התורה, תורת אלוהינו, אותנו תלוו כל חיים. אין כמוני מאושר, כמה טוב לי נהדר. 7 שנים חיכינו ועד הסוף ליום יום לחינו. הידד נשיר נרון לכבוד ספר התורה הראשון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו כל העמים ונתן לנו את התורה. האם יודעים אתם כיצד קיבלו את התורה? ודאי ודאי, האזינו ושמעו, נספר לכם איך הכל קרה. כבד את אביך ואת אמך, זכור את יום השבת לקדשו, ואהבת לרעך כמוך, יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך. היה אוהב שלום ורודף שלום ומשכין שלום בעולם. חיזר הקדוש ברוך על כל אומה ולשון, דרש ושאל, רצונכם לקבל את התורה? לפני שנתחיל לקבל כזה או כזה, עליך לספר מה התורה תצא מזה. קדוש ברוך הוא סבלנותו עזרה ואמר, לא אפרט פה ועכשיו כל פרט על רגל אחת ואהבת לרעך כמוך. חלקם מיד החליטו אין אנו רוצים תורתך, אין אנו רוצים. וחלקם סתם ליצים באו ואמרו תן כסף ונעיין הדבר, היום או מחר תורה או משהו אחר.
הלך הקדוש ברוך הוא לבני ישראל ואמר להם, רצונכם בני אברהם, יצחק ויעקב לקבל את התורה? כולם ענו בפה אחד, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, נעשה ונשמע. תורה ציווה לנו משה, מורשת תהילת יעקב. תורה ציווה לנו משה, וטוב נקמתו. בליבנו, בליבנו, תפילה וגם שירה, על ראשנו, על ראשנו, כתר של תורה. בליבנו, בליבנו, תפילה וגם שירה, על ראשנו, על ראשנו, כתר של תורה. תורה ציווה לנו משה, מורשת תהילת יעקב. תורה ציווה לנו משה, וטוב נקמתו. בליבנו, בליבנו, תפילה וגם שירה, על ראשנו, על ראשנו, כתר של תורה. בליבנו, בליבנו, היכן קיבלו בני ישראל את התורה? ציפור לא ציצה, עוף לא פרח, שור לא גער, רוח לא נשבה, הים לא סער, בריות לא דיברו. כל העולם שתק והחיש, יצא קול אלוהים והכל נשמע. מקצה העולם ועד סופו אנוכי השם אלוהיך. במים ראשי מגיע עד השמיים, יפה אני למראה עיניי, עליי תינתן התורה לישראל. לא נורא. עליי תינתן תורה לעם, עליי היפה בערי העולם. 3, 4. על ראשי שלום שלג צח ונורא, מעליו ילחם וישוב לו עליו, אני השומרון הנקרא הלבן. תהיה הסימן, לא פאר ולא אדם, לא עצים ולא פרחים, משתנים במדבר, שמש אש לוהט יצורר, כל אילן מתלבש וחורר. על הר סיני, על הר ענה, ביתן אדוני התורה לבניו. והרוח לא נשב, והשור הזו גאה, והעם עמד צריך, ואת הכל ראה, ככה בוודאי קרה, שקיבלו את התורה, ככה בוודאי קרה, שקיבלו את התורה. זה היה ביום שלישי של החודש השלישי, עוד אתמול גמרו כולם לחפש את השמאלות. ופתאום ענן כבד, הר סיני רעד כולו, ושמעתי שכולם ממש רבים את הקולות. ככה בוודאי קרה, שקיבלו את התורה, ככה בוודאי קרה, שקיבלו את התורה. מן ההר עלה עשן, זה היה כמו כבשן, רעם וברק היה אחרנה וכל שופר. והעם עמד בצד, כל העם כל כך נחרד, כל העם נסוג אחור ורק משה ניגש להר. ככה בוודאי קרה, שקיבלו את התורה, ככה בוודאי קרה, שקיבלו את התורה. אז פתאום הייתה דממה, גם הרוח לא המה, הדממה הייתה שלמה ושום ציפור אז לא זמרה, ואפילו מלאכים לא אמרו פתאום שירה.
משה היה על הר סיני 40 יום ו40 לילה. הוא קיבל מאלוהים את התורה, כל 5 החומשים, בראשית, שמות, ויקרא, במדבר ודברים. רבות הן המצוות בתורה, אך במיוחד חשובה מצוות כיבוד הורים. לא תרצח, לא תגנוב, כבד את אביך ואת אמך. כיבוד אב ואם, רבי טרפון. רבות אפשר לספר על מצווה זו, ואין גבול לכיבוד ההורים. אגדה מפורסמת אחת מספרת על יחסו של רבי טרפון לאמו. היה יום שבת נאה חגיגי במיוחד. יצאה לה אמו של אותו רבי טרפון אחד. ירדה אל חצרה ומצאה עצמה ברחוב. התבוננה סביבה, והנה לה יום יפה וטוב. אך שוד ושבר לא הצליחה ללכת סדר השבת נקרא ונותר על המדרכה. עמדה וחשבה, מה ניתן לעשות? מי יעזור לי? באותה שעה יצא בנה רבי טרפון מבית הכנסת. ראה את אמו עובדת עצות ומיד ידע מה עליו לעשות. ודאי, באותה שעה יצאתי מבית הכנסת, ראיתי את אמא עובדת עצות, ידעתי מיד מה לעשות. ירד על ברכיו ואת 2 כפות ידיו והניח תחת כפות רגליה. עד שלא ניתן לכפות רגליה ליטום רגבי אדמה. האם חיבקה את בנה ואמרה, תחיה שנים רבות וטובות, כי כך כתוב בתורה. בספר התורה שהיום נקבל מלאה חוכמה וגדולת אל. חוכמה אבותינו נשאפו מולם בספר זה בדושכונה. בתורה כתוב בריאת העולם, גן עדן והאדם. אנוך ומבול עלינו הכסת בשמיים. עולים לתיבה של נוח, זכר ונקבה. זוגות עולים לתיבה של נוח, מתחבקים באהבה. הפיל והפילה, אריה ולביאה, גמל ונעקה ונשיקה. הפיל והפילה, אריה ולביאה, גמל ונעקה ונשיקה. בכל הדורות ובכל הגלויות, בעיתים של שלום ובעת מלחמה, לא ויתרו אבותינו על לימוד תורה. כאשר היה ילד קטן למד תורה. אך לא בבית הספר כמוני, אלא בחדר קטן. והחדר היה קטן וצר, אף לא קרן או רחש. סבי סיפר לי שלא למד דברי חוכמה מפיה של מורה. את דברי החכם למד מפי הרב.
יש לו כוח כמו לזוג סוסים. תלמידים חז"ל כבר בחומש נתפלל ונלמד, לפעמים גם קצת נרעש, אם הרב מתבואס ומציף אך לא מורגש, כי העדר שבחדר הוא שובב ממש, כי העדר שבחדר הוא שובב ממש. אל תוך כיסא יביטו ואת ידכם הושיטו, כי יש לי מכל טוב, גם כפתורים, מסמרים ושאף סחורות, והמחיר הוא בזול רק 2 אגורות. אל תוך כיסא יביטו ואת ידכם הושיטו, מי רוצה לקנות? הננו תלמידים הלומדים כבר בחומש, נתפלל ונלמד, לפעמים גם קצת נרעש, אם הרב כועס ומצליק אך לא מורגש, כי העדר שבחדר הוא שובב ממש, כי העדר שבחדר הוא שובב ממש. תורת אמת לעד עומדת, צדק צדק מלמדת.